ואת מעדכנת אותנו על ניסוי שבדק כמה זמן ישרוד דגל ישראל ברחבי גרמניה, ניסוי ששופך אור על סוגיית האנטישמיות במדינה. אז בהחלט, אתר הבילד, עיתון הבילד, אחד העיתונים הגדולים בעולם והגדול ביותר בגרמניה, ערך תחקיר גדול, ניסוי, והציב את דגל ישראל בערים גדולות שונות בגרמניה. ברלין, פרנקפורט, מינכן. כן, אפשר לראות את זה כעת על המסך. הניסוי ראה תוצאות חמורות מאוד. הדגל הוסר תוך פחות משעה וחצי בכל הערים, ללא יוצא מן הכלל, לעתים באופן אלים מאוד. ניסו להצית את הדגל, זרקו אותו לפה. בברלין בנויקלן, שזאת שכונה של מהגרים, לא חלפו 42 דקות וכבר הדגל הוסר לחלוטין. התיעוד הזה הוא עורר גלים ברשתות החברתיות בגרמניה, במערכת הפוליטית מיהרו לגנות אותו, מיהרו לגנות את תופעת האנטישמיות הזאת. וחשוב לומר שהתחקיר הזה לא עומד לבד, רק בשבוע שעבר צעדת הכיפות בברלין. אלפים צעדו נגד האנטישמיות במפגן של נראות יהודית בעיר. כדי להילחם הדבר הזה, באמת מאיפה הגיע הרעיון לעשות את אותו הניסוי? הרעיון לעשות את הניסוי הזה, שוב, היו תקדימים כמובן במקומות אחרים באירופה לבדוק איך הם מגיבים למגני דוד, איך מגיבים לדגל ישראל. כן, לכל מיני סמים מעניינים ישראלים. חייבים להבין שהיום גם עדי יש איזושהי הלימה בין להיות אנטי-ישראלי לבין להיות אנטישמי. כלומר, יש אנשים שרוצים להראות את ההבדלים האלה, שאולי הם מתנגדים למדינה, אולי הם מתנגדים למדיניות, אבל בעצם יש הלימה, רואים קשר הולך וגובר בין להיות אנטישמי ללהיות אנטי-ישראלי. לגמרי, ליטל, לחלוטין, העלייה הזאת באנטישמיות היא לא רק אנטישמיות של BDS או של איזושהי עמדה פוליטית לכאן או לכאן, זה ממש איזשהו אנטגוניזם גדול לסמלי ישראל. דגל ישראל בסופו של דבר זה מגן דוד. בסופו של דבר זה מגן דוד כחול, תלוי באמצע הרחוב, ואנחנו רואים את התגובות החריפות, ויש כאן באמת איזשהו סוג של אנטישמיות חדשה באירופה, מאוד מאוד מעוררת דאגה, ובהחלט לא קשורה רק לאיזשהו עניין פוליטי שקשור בישראל. כן, חבל שב-2018 עדיין רואים את המראות האלה, עדי, תודה.